ערב טוב לכם. אנחנו שמחים להזמין אתכם לבלות שעה קלה בחברת המלכה. הגברת הראשונה של הזמר העברי, שושנה דמארי. תמיד שואלים אותי איך אני מרגישה בתור מלכה, אני אומרת, למה שיש בארצות אחרות מלך או מלכה? מגיע גם לנו שתהיה איזו מלכה. Israel's most successful and established export to the outside world has been an exotic, dynamic singer by the name of Shoshana Damari. בארצות הברית היו לי ידידים מהגוורדיה הגבוהה. There was Shoshana, Nina Simone, Danny Kaye, and Nat King Cole. So that was already a close group. לכבוד אמא המתוקה, אני מתגעגעת אלייך מאוד ורוצה לראותך. אבא מחכה לאמא. גם אבא מחכה לאמא, אחרי אשר נעדרה למעלה משנתיים בישראל וקצרה אחות בארצות הברית. Can you be a real mother to your daughter traveling so much well, away from home? I am. פמיניסטית לפני שבכלל ידעו להגדיר את המושג הזה פמיניזם. This was the most painful thing in her life, that daughter. She couldn't deal with it. כתבתי מכתב חריף מאוד לשושנה, ובהודעתי לה שאינני נפרד ממנה, ולהוסיף לראותה לעולם. שושנה דמארי, זה פרשה. אני הייתי קשור בה, היא לקחה אותי, היא קרבה אותי, ואני אהבתי את זה. לפעמים שרתי רק לשני בחורים, ממוצב למוצב. מכל מקום לקחתי כ-200 מספרי טלפון, וטלפנתי להורים. הבן שלכם בסדר. היא הייתה אחת מהזמרות היחידות בעולם שהופיע בקרנגי הול ללא הגברה. אני אישה קשה. זאת אומרת, יש לי כוחות על אנושים. מלכה שהממלכה פתאום נשמטה מרגליה. אבל היא עדיין המלכה. קלניות מטוללות, היינניות.